חכם שבא לשוק לקנות, לקצב. שהוא קנה מהחנויות ולא ידע. לא. זה משהו אחר. זה בשר שקמה, לא? זה נכון, לא. כשיש תלמיד חכם, רב, בא, גם הוא הולך לשוק. מה, הולך לקצב, הולך לקנות? גם בית. חייב, כן. אז מה אתם חושבים שהאנשים שנמצאים שם צריכים לעשות כדי לכבד את התלמיד חכם הזה? לפי דעתכם? 136. מה? לתת לו עדיפות. לא להעמיד אותו במספר, בתור. למה? כל דקה שהוא מבזבז שם, זה לימוד תורה. נטו לימוד תורה. ולכן, נזיקין. השאלה שלנו היום, אתם יודעים, אני צריך להגיד לכם, רואים אחד זקן כזה, זה לא, או אפילו בלי זקן, הוא תלמיד חכם. היום אנחנו מסתכלים על החיצוניות. אז לך תדע עכשיו אם היהודי הזה שנכנס באמת תלמיד חכם, ובאמת כמה שאפשר לתת לו כדי שיחזור ללימודו, ולא יעמוד. אני פעם אחת הלכתי שם לקופת חולים רמז, אני זוכר, של תרופות, הייתי שם שעה ורבע. גם היום אתה יכול להיות חכם. גם שעה. אין בעיה. מה? גם היום. זה הרבה מאוד זמן. לפעמים כן, אתה לא בשעות כאלה שיש מיליונים. בשעה ורבע אתה יכול לשבת ללמוד כל כך הרבה. לעקוב. תתחיל לעבוד? סבב קרב. זה מכונן זה מקרב, יפה. רגע, אין שאלה שלו. למה שזה יהיה אלכוהול? פעם אחרונה עולה שההתחלה שלו. כן, עכשיו. כן, יש לו בהתחלה מוסלמים. כמה זה טוב, 2 דקות. אז אם למשל יודעים שיש תלמיד חכם, באמת הגמרא אומרת בפירוש שצריך לתת לו עדיפות. תוותר על התור שלך, תן לו, שחרר אותו שיוכל ללכת ללמוד תורה. השאלה היא, הציבור. השאלה היא איך אנחנו בודקים אם הוא תלמיד חכם או לא. זה מעניין מאוד. כן, טוב, אתה יודע מי זה התנעמי, שמעת אותו. זה פשיטה. לא, הוא מצידו חייב לעמוד בתור. זה אנשים צריכים לתת. נכון, בוודאי. מה אני עושה במקרה כזה? אני אומר, חבר'ה, יש לנו את הרב. לא, אתה תן לו את התור שלך, זה לא. טוב שלי, גם. לא צריך להיות. אבל האמת היא, כשמדברים על הרב תנעמי, הוא לא מאבד זמן. מוציא את המחברת. אין לו, כל שנייה, אפילו בשוק. הוא נותן לאשתו לקנות והוא בצד. מוציא את המחברת ובדק. הולכים לסופר עם האישה, אתה הולכים לסופר עם האישה, כן? מה אתה? אתה או דרייבר או אתה נהג או שאתה... אומרת הגמרא בסוגיה הזאת, רב דיני מנהר דעה הייתה גרוגרות בספינה. מה זה גרוגרות? זה תאנים מבושות. סחר, הוא סחר, היה סוחר. אמר לריש גלותא לרבה, באלף זה רבה, נכון? רבה. אמר לריש גלותא לרבה, ראש הגלות אמר לרבה, פוק חזה אי צורבה מרבנן הוא נקט לשוקה. לך תבדוק אותו. אם הוא תלמיד חכם, תעיף את כל הזבנים שמוכרים גרוגרות ותן רק לו למכור. שיסיים מהר וילך ללמוד. הייתה לו בסטה של גרוגרות. כן. אז עכשיו כאילו לך תבדוק. הוא הולך. עכשיו תראו, תראו לעצמם, כולם הולכים עם זקנים, כולם הולכים עם מגבעות, כולם הולכים עם מעילים של רבנים, נו. ציציות בחוץ, כולם. בני ברק, ירושלים. אז הוא צריך לבדוק אותו.
ויש אומרים שאמר לרב, רבה לרב, עדה, בר אבא, תלמידו, פוק תהלה בקנקנה, תתהה בקנקנו, אם הוא באמת יודע, אם תלמיד חכם, באמת, אם אנחנו הולכים לעשות דבר כזה, מעיפים את כל השוק, תשמע, צריך להיות בטוחים שזה... יש כיסוי לצ'ק. כן? נפק, אזל, בעמינה, שאל אותו שאלה. על ידי כמה שאלה. על ידי תשובתו ידע אם הוא תלמיד חכם או לא. שאל אותו שאלה, פיל שבלע כפיפה מצרית והקיאה. זו שאלה. פיל בלע סל עשוי מנצרים ואחר כך הקיא אותה דרך בית הרעי. מהו? הוציא אותה דרך בית הרעי, דרך המעיים, זאת אומרת בצואה. האם היא נטמעה או לא? מה דינה? מוצאת השלמה. מציאות השלמה. האם היא נחשבת כמעוקלת ונטהרה, או שאנחנו אומרים לא? מה אתם אומרים, מה ענה לו? לא אהבה בידי, אין לו תשובה. נכשל בבחינה, לא יודע. לא אהבה בידי. אמר רב דימי לרב עדה בר אהבה, אמר נינו רבא, האם כבודו, שאתה שואל אותי שאלה כל כך קשה, האם אתה רבא? תפח לה בסנדלה, היכה אותו על סנדלו בדרך זלזול. אמר לבן דידי לבן רבא, אי כתובה, מה אתה אומר לי, אני רבא, אני רק רב עידי בר אהבה, אני לא רבא, רבא שלח אותי, זה הרב שלי. מי הוא על כורחך? אנא רבך ורבא רבא דרבך. תדע לך, זה שלא ידעתי לענות על השאלה הזאת, זה אתה לא, אני יודע מה אתה באת לבדוק אם אני תלמיד חכם. אני מודיע לך שאני הייתי הרב שלך, והזכיר לו את השיעורים שנתן לו. ואפילו הרב שלך, רבא, למד אצלי. אז הוא בכלל שאתה... איך הוא יצא עכשיו מהעניין? איך הוא יצא מהעניין? כיוון שהסתבך העסק, אז אמרו, אתם יודעים מה, בגלל הטעות שלי, אני לא מנקה לו את השוק. לא מזיז, לא מנקה. למרות שבאמת אמר לי שהוא גדול, אבל אני כבר הסתבכתי פה עם שאלה כזאת, לא ענה, ואחר כך זה. אז גמרא אומרת, לכן לא נקטו לו שוקה. לא ניקו לו את השוק. ולכן, לא רק שהוא לא הצליח למכור מהר את הגרוגרות, הוא הפסיד. כל כך השוק היה מוצף בגרוגרות. אומרת הגמרא, פסיד גרוגרות דידי. תקלקלו. עתה לקמה רב יוסף. בא רב דימי לפני רב יוסף להתלונן. אמר לי, חזה מר, מה יעבדו לי? ומה עשו לי? שאלו אותי ככה, אחר כך אני אמרתי להם שאני רב דימי. איך אתם לא יודעים מי זה רב דימי? איך אתה אומר? אני רב תנעמי, איך אתם לא יודעים מי זה רב... תראה, הפסדתי את הגרוגרות, מה אתה פוסק? רב יוסף, מה אתה פוסק? דווקא בגלל זה, היוהרה שלו אולי... לא יוהרה, מסכן, פרנסה. בסדר, אבל הוא בא וכאילו אני הייתי הרב של וזה, וכל... הוא הציג את עצמו בצורה כזאת של... בצורה שאומר? באמת, מוסס כרטיס נכונים. תראה, האם באמת אפשר לבדוק רב גדול בשאלה אחת, ועוד איזו שאלה, שזה פיל, פיל הכניס את הסל נצרים, בלע אותה והוציא אותה, האם נטהרה, באמת, על פי הדבר הזה אתה הולך לשאול אותו לראות אם הוא רב גדול או לא. לנקות השוק אולי. שינקות את השוק, כן, ברור, אבל נקה אותה, תנקה אותה מעין. מה פסק רב יוסף?
תראו מה קרה פה, מעניין מאוד הסיפור הזה, מה קרה הלאה, צריך להיזהר מאוד. מה שאומרים. אמר לי, ענה לו, מן שלא שהיה לאוניתא דמלכה אדום לא נשהיה לאוניתך, שדכתיב כה אמר אדוני על 3 פשעי מואב ועל 4 להושיבנו, על שורפו עצמות מלך אדום לסיד. אמר לו, זה לא כתוב בנביא. מה? זה כתוב בנביא? בעמוס ב', עמוס ב', פסוק א', פרק ב', התחלה. מה הוא אמר פה, רב יוסף? אומר לו, מי שהשעה את הונאתו, את בושתו של מלך אדום, ישהה את הונאתך, יעניש את מי שציער אותך וגרם לך להפסד. במילים אחרות הוא קילל אותו. מה קרה עם מלך מואב בסופו של דבר? מת. בגלל העוד, אז באמת הוא קילל אותו, רב יוסף, אומר לו, תשמע, להחזיר את הזה, אני לא יכול. הפסדת. אבל תדע לך, ייפרעו ממנו. זה שעשה לך את זה, ייפרעו ממנו. מאותו מסכן. כן. הוא לא עשה לו כלום, אמר אותו, הוא רק שאל אותו זה. אבל אתה זה הפסד, שאלה. רק לנקות לו את כי זה. זה שאלה? מה? לא שאלה? לא, בסדר, אבל גם למה לקלל גם, זה. מה עשו לו? מה קרה לה? זה לא סתם אדם, זה רב עדה בר אבא, שלח אותו רבה. נח נפשי רב עדה בר אבא. נפטר. תראו את הכוח שהיה לחכמים בתקופתם. אמרו כבר שהאמוראים היה כוח ודאי, וגם להחיות. עכשיו כל אחד לוקח על עצמו כאילו הוא גרם לדבר. יש לנו כמה אנשים פה, זה שלח אותו, היו כמה שליחות. רב דימי מנהר דעה אמר, מי זה רב דימי מנהר דעה? זה שהביא את הגרוגרות. אנא ענישתה. בגללי הוא מת. שבגללי דאפסיד. אני הענשתי אותו בגלל שנענש שהפסיד הגרוגרות דידי. אביי אמר, אנא ענישתה, הוא נענש בגללי שלא נהגתי בו כבוד. דאמר להו לרבנן, שאמר להם לחכמים, עד דמגימתו גרמה ב, אביי, תו אכלו בשרה שמינה ב, בואו אכלו בשר שמן אצל רבה. כלומר הייתי אומר להם, מה אתם הולכים לשמוע את רב עדה בר אבא? זה רב, זה קוקיסט, מה אתם שומעים אותו? תלכו תשמעו את הרב אביי היה אומר, תבואו תאכלו בשר שמן אצל רבה, מה אתם שומעים את... אז אני פתחתי פה עליו, בגלל זה הוא נפטר. כל אחד מקבל עכשיו את האחריות, שימו לב, כל אחד מקבל אחריות על מה שקרה. ורבה אמר, רבה זה הוא ששלח, אנא ענישתה. דכי אהבה הזה לבית הבחה למשקל אומצה, שכאשר הוא היה הולך לקצב לקחת חתיכת בשר, אמר להו לטבחי, היה אומר לטבחים, לקצבים, אנא שקילנה בשרה מקמה שמעה. אני אקח את הבשר